ברוכים הבאים לוועדת המעקב משהו, הנה דור קם, בואו נתחיל את התוכנית הזאת. יואו, מה קורה? ברוכים הבאים לעוד פרק של ועדת המעקב בלי יונתן אמירן. יונתן אמירן, ההומו הזה, קוקסינל, לא יכול לבוא היום. כי הוא קוקסינל, אבל אני פה, אתם ודאי מכירים אותי, אני שון דוגרי אייט האייט, אני ראפר, מוזיקאי, אושיית פייסבוק, דובר, איש פילוסוף, פילוסוף מודרני, סוג של כזה, אתם מכירים אותי עם כל השירים המצליחים שלי, וכן, ואולי אתם מכירים אותי כי אתם הייטרים שלי ואתם שונאים את שון דוגרי אייט האייט. אז כל ההייטרים, אני רוצה להגיד שתאכלו זין. אז אני, כן, אני מנחה התוכנית הזאת היום, לא יודע למה רצו שאני אנחה את זה או משהו. הייתי פה דור כאן, מה קורה? נתת לי פה להתייבש, שזה 5 דקות, עם כל ההצגה שלך. כן, אתה יודע, צריכים להציג את התארים. כן, אתה יודע. אני יכול לשתף את ה... כן, לשתף בפייסבוק, אתה יודע. אני רוצה ש... אני מאוד, כן, הפייסבוק זה מאוד חשוב, אתם יודעים, אני עושה הרבה, יש הרבה עוקבים מדף שלי בפייסבוק, שון דוגרי, הייט, הייט. מביא לכם את הדוגרי. אני עושה לייבים, אני יושב, עושה לייבים. לפעמים אני מעונן ואני עושה לייבים, אני כאילו... מעונן, וכאילו נותן לאנשים לראות מה קורה, מה שאני מעונן. זה גם כיף כזה. יכולים לראות איך אני, את הפרצופים שלי שאני מעונן. הנה. מעונן על פורנו של בנות. של בנות? כן, שיש שם בנות בפורנו. הנה, אני משתף. סבבה. אני כותב לייב. כותב לייב. כותב לייב, כן. וואלה, אחי. אז דור. מה הולך, גבר? בוא ספר לנו על עצמך קצת. מה, אתה קומיקאי? כן. כותב? אתה לועג לי? לא, מה, אני לא... אתה גם חוטא בכתיבה, לא? אני חוטא בכתיבה, כן, בעיקר של ראפ. של ראפ, של ראפ. ראפ, היפ-הופ. כן. אני יודע, לא בעיה. אני אוהב לחשוב על עצמי, כי יותר מהכל, אם אפשר להחזיר את זה אליי רגע, כי דיברנו עליך, כאילו... אני חושב בעצמי כמישהו שמביא את האמת. ואני לא קורא לזה אמת, אני קורא לזה דוגרי. דוגרי. כי דוגרי זה האמת, זה מה שבאמת. מה שבאמת. איזה אמת, נגיד, אתה מביא? נגיד, אתה יודע, הממשלה. מה איתה? המושחתת. כל אחד, כולם? כל הממשלה הזאת היא מושחתת. מעניין. והכי מושחתים זה חברי הכנסת הערבים. הערבים? כי הם משתפים פעולה עם החמאס. אבל גם... הדתיים, כן. כמה מושחתים. וואו, זה פותח את הראש. כן, זה כזה שיר שיש לי, השטג כולם מושחתים. כזה כולם מושחתים, כולם משחתים, מי לא מושחת, מעטים. הבנתי שאתה עושה גם חיקויים. חיקויים לפעמים, אני חוטא בחיקוי. אני חיקוי של הראפר סבלימינל. אם אתה רואה את זה סאב, חיקוי שלך. אני סבלימינל, מי מי מי. ככה. מה, זה ממש כאילו יושב פה. כן. אבל, כן, אומרים לי שאני צריך לדבר קצת איתך. אז מה, מאיפה אתה כותב בכל מיני תוכניות רדיו? כל מיני, כן, מגוון של פרויקטים. אתה באינטרנט, זה. באינטרנט. כמו נעליים דומות. נכון. זה יופי. אופה. ואנס. מי שמגניב הוא עם ואנס. כן, זה של ראפרים. חשוב לי שיהיה סוליה שהיא שטוחה. כן. כי כשאני על הסקט. סקט. סקט. אז זה צריך להיות לזה איזשהו... זה סקטבורד? כן, אתה מבין מה אני אומר? כי זה נדבק לי כאילו ל... הסקט, כן. עשיתי עכשיו אחלה של דק עם לאגרים של המון אינדסטריז. וואו, דק עם לאגרים, כן. כן. מגניב. זהו, האמת ששמעתי עליך הרבה. תודה רבה. אתה מתעניין בעולם ההיפ-הופ? כן, אני מתעניין בעולם ההיפ-הופ. ראפ? ראפ לא. רק היפ-הופ. כן, אם יש בזה ראפ זה לא מעניין. אני קונה לכל הקהלים.
גם האג'נדות שלך מאוד מדברות אליי. כן, תודה. כבן אדם, כבן אדם בלי אג'נדות. רק מנסה להביא את האמת. זה מאוד נחמד לי. כן, יופי. אז אם כבר מדברים על אג'נדות, כן. בוא נדבר על אקטואליה. אופה. יש לי פה נושאים שהביאו לדבר עליהם, אקטואליה. אז הדבר ראשון, נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, בא לארץ. נכון. היה בארץ עכשיו. עכשיו, דונלד טראמפ. כן. יש לי שיר, השטג דונלד טראמפ. כן. כי דונלד טראמפ הוא די מלך. אתה אוהב אותו. אני אוהב אותו בתור בן אדם. אתה מכירים? לא. לא, הבנתי, אז איך אתה יודע איך הוא בתור בן אדם? לא, כי אני אוהב את מה שהוא משדר, מה שהוא זה, יש לו גישה טובה כזאת לדברים. כן. לנשים. לנשים. כל מיני דברים כאלה. אבל קצת מבורס עם איזשהו הנשיא. כי אתה יודע, הוא פוליטיקה, הוא שחט. חבל שהוא לא ראפר. חבל שהוא לא ראפר, בדיוק. חייב להיות ענק בראפ. כן, כאילו, כן, יכול להיות, בטח יותר טוב מסבלימינה. כן, לא יותר ממך, אבל. לא, חס וחלילה. כן. אתה יכול לראות בן אדם רגיל ולהגיד, הוא יכול להיות טוב בראפ, בלי לשמוע את עושה ראפ. לא, לגמרי, אתה יושב ברחוב, כן. אני מסתכל על אנשים הולכים, אני כזה, הוא יהיה טוב, אתה יכול, טוב. זה ראפר? זה לא. הוא לא. זה ראפר? זה לא. זה לא. זה ראפר? זה לא. זה הג'ינגל הזה. זה ראפר. כן, אני מכיר את זה. זה השיר. זה יופי. אז הוא בא לארץ, עם אשתו מלניה, והבת שלו איוונקה, או אשתו איוונקה, הבת שלו מלניה, אני לא יודע. אחד מאלה. אחד מאלה, הוא לא יודע, בעצמו. ואז הוא בא לפגוש את ביבי, המושחת. כן, ביבי הוא מושחת. מושחת גדול. ואז פתאום אורן חזן בא, צילם אותו. עכשיו, זה ביצים, אחי. זה ביצים. הודעה מעניינת. לבוא, להצטלם ככה עם נשיא העולם החופשי, העולם הלא חופשי, כמו שאני אוהב לקרוא לו, כי זה לא חופשי פה באמת, מה שקורה. מה חסר לך? חסר לי, אתה יודע, כל החוקים האלה. אומרים לי מה לעשות, מה לא לעשות. זה לא חופשי, אחי. זה עבדות. השטג, אברהם לינקולן, שחרר אותנו. מעניין מאוד, מעניין מאוד. אתה צריך לעשות פינה במועדון של גיא זוהר. במועדון של גיא זוהר, כן. האמת שיש שם איזה טקסט, אולי... לא יודע אם יקבלו אותי, אבל שם, כי אני אומר, תדוגרי. לא יודע אם זה מותר להביא תדוגרי. זה מפריע, הרבה אנשים לא אוהבים תדוגרי. כי כל מיני, לא יודע, יח ברני הלשמים כאלה יכולים לבוא ולעשות את זה, להגיד מה שההמונים רוצים שיגידו. ספציפית, היא הבעיה. ואז גיא זוהר, ברגע שאני אדבר, הוא ייקח את השלטר, יפנתק אותו. נכון. יש שלטר באולפן. יש שלטר, כן. שלטר מרכזי זה כזה חוט, שגיא זוהר הוא אחראי עליו. ברגע שיש משהו קיצוני, הוא מנתק, וזהו, וזה קרה פעם. זה קרה פעם, לך? כמעט. אצלי זה כמעט קרה, אבל אני קפצתי על השלטר והפסקתי את זה. מהריבוע שלך קפצת על זה. כן, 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 מהריבוע. אנחנו שם שכל אחד גר בתוך ריבוע כזה. ריבוע, כן. אתה יודע איך עובדת טלוויזיה. כן, אני יודע איך עובדת טלוויזיה. יש שני ריבועים ואנשים בתוך המסך. כן, כן. שגרים בתוך המסך. כמובן, כן. אז כן, אורן חזן, מה אתה חושב? אורן חזן... שיר השטג אורן חזן. כי אורן חזן, כן. אתה יודע, יש הרבה ראפרים שהם כזה אומרים, אני סרסור. נכון. זה דבר מגניב כזה, אני סרסור. אבל הוא עושה. הוא סרסור אמיתי. כן, אבל הוא לא ראפר. לא. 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 אני לא יודע אם הוא יכול להיות ראפר. אני חושב שכאילו תגיד לעשות ראפ, ואז הוא יגיד כזה, יו, אני עושה ראפ, איזה מגניב. אתמול אכלתי סנדוויץ', כאילו, לא מתחרז אפילו, אורן. מה אתה עושה? לעומתך, שאתה חורז. אני חורז כמקצוע. מקצוע? המקצוע שלי. אני יכול לתת לך מילה ותחרוז? כן, בוא נעשה, יאללה. אני כאילו בטוח, כן, יאללה. גונדולה. אמרת גונדולה או בונדולה? גונדולה. כי בונדולה זה לא מילה, זה גוני יותר. אתה עכשיו מנסה לקנות זמן? לא, חס וחלילה. אתה יודע, זה לא יעבוד לך בבטל. לא. סליחה, מה זה היה? תעשה את זה ב-8 מייל, תראה איך זה יעבוד. סלח לי, מה בדיוק ה... ככה זה היה הגרסה המקורית של 8 מייל, הוא בא כזה, הורים לו, הוא כזה, רגע, אקוסטיקה פה טובה? אקוסטיקה פה טובה? הכל, תוך כדי הוא חורז. אז לא, חל שתיים. בכל מקרה, קונטרולה, זה חרוז, זה גונדולה. ויקטרולה. יפה. כן. שמה זה המילים האלה? קונטרולה זה מישהו שהוא קונטרול. בניב כזה, של... של ג'מייקנים כזה. קונטרולה. כן, בוודאי. רגטון. זה קצת רגטון כזה. אתה הבאת את הרגטון לארץ? אני הבאת רגטון לארץ. הרבה אנשים אומרים שהם הביאו את רגטון, אני הבאת רגטון. מי זה הם?
אני לא רוצה להגיד שמות. מי זה הם? תגיד. תגיד, תגיד, יאללה, אנחנו בלייב, תגיד לכל הפייסבוק, מי זה הם? אני לא יכול להגיד, אבל בוא נגיד, היה אנשים, הם יעשו עכשיו מה שלהם, הם יזדיינו אחד עם השני, או קוקסינלים, ואני אעשה את שלי. את שניהם אתה לא אוהב? את שני האנשים האלה שבגדו בי, לא אוהב אותם, מאחל להם בהצלחה עם הקוקסינליות. הבנתי. אבל אני בשלי. אז קונטרולה, כן. כן. וויקטרולה זה סוג של פטיפון ישן כזה. הבנתי. טוב, תשמע, אני לא מתרשם. מה? אבל... איך אתה לא מתרשם? מי שמי? כן, זה לא זה. האמת היא, טוב, בוא אני אעשה לך עכשיו איזה פריסטייל, יש לי פה פריסטייל כתוב. הפריסטיילים הכי טובים הם כתובים. אז אם אפשר את הביט פריסטייל שלי, ונראה אם זה יעבוד, עם הגיעה קצת בעיות טכניות עם הביט. הבנתי. אבל בוא ננסה. ואם לא, ננסה, יאללה. הביט, זה ביט שהפקתי, חיפשתי בגוגל ביט ורואתי את זה. כך. השיר נקרא אשטג צחי נורי. לבחורות היום עלה השתן, אשטג סופית גרנט. רוצים שתחתום על חוזה, אשטג נגנש פורן. אני רוצה שיהיו בשתג, אשטג ג'וליאן שגרן. והן חוזרות עיניים תשובה, אשטג יהודה ברקן. מנסות לעבוד עליי, אשטג יגר שילון. אבל אני עוקף אותם ממעגל. השטג דן שילון, בשבילי זה כמו ספורט. השטג אבי מלר, מביא להם את הצינור. השטג גיא לרר. ועכשיו בא הפזמון. הבחורות היום, אוי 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 אוי, איך הן מנהגות, אוי אוי אוי, תראה איך הן צעזות. אוי אוי אוי, נאות את התחת הגדול, השטג צחי נוי. מאות את התחת הגדול, השטג צחי נוי. יואו, זה פריסטייל. כשאתה חושב על תחת גדול, כן, צחי נוי הוא באמת אחד השמות הראשונים. כן, כי הוא זה את הקטע הזה. הראשונים ש... וזה גם ינענע אותו. כן, שעולים לראש. הוא בדרך ינענע אותו, כן, כן. עם ביג בוטי. ביג בוטי. מה שנקרא, זה צחי נוי ישר קופץ לראש. כן, בגלל זה קטע. אבל אני אוהב לעשות, אני אוהב לקחת כאילו... מפורסם ולעשות איתו... כן, אני אוהב לקחת כאילו... כי אם אתה חושב עכשיו צחי נוי, מה אתה תחשוב? תחשוב שחקן? תחת גדול. קודם כל תחת גדול. לא. אז אני עושה את הסוויץ' הזה, אתה מבין? אתה, זה נקרא בעצם, יש איזה מונח ספרותי, אני מניח. כן, ההשאלה. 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 זה לקחת את צחי נוי ובעצם לעשות... כן, זה המונח הספרותי, אתה הוגח את צחי נוי. תשמע, זה מאוד מעניין, גם היה קטע מאוד יפה. כן. שאמרת, עובד עליה כמו יגאל שילון. ואז מה יבוא הבא? אתה אומר, טוב, הוא לא יחרוז עכשיו שוב שילון, כי כבר היה לו שוב. הוא חייב להיות משוגע, או האדם הכי דוגרי שפגשתי, כדי להגיד דן שילון. אבל אני, לא הרבה אנשים, הרבה אנשים חושבים על זה, אבל יגאל שילון ודן שילון, שם אותו שם משפחה. נכון. ואני כאילו מביא לכם את זה, את הדוגרי של זה. הם יודעים. הם יודעים, לא יודע, אחי. זה מעניין, זה גם, כן, זה צריך לדבר עליהם קצת, על שני החבר'ה. כן, מה? אמרת באיזשהו שלב גם, זה בסדר שאנחנו ככה מדברים על היצירה שלך, וזה כרי. כן, כן, זה סבבה. אתה רוצה להפוך את הבעיות. אני לא מרגיש שאתה מתעניין בי כל כך. האמת, לא. בוא נגיד לך את האמת, הדוגרי? אני לא. אתה לא, אני יודע, אתה לא. אתה רוצה, אני פה כדי לשאול אותך שאלות עליך. שאל, שאל, שאל. אז בוא אני אשאל. כי הקטע, אמרו לי, התוכנית לא יכולה להיות אתה מדבר ואין פה אף אחד. נכון. זה מה שאני עושה בפייסבוק. זה לא הלייב שלך בפייסבוק. לא, הם אמרו לי, אתה חייב שיהיה אורח. אז אמרתי, מי האורח? הם אמרו, בוא תבחר פה מהאורחים הקודמים. אני נבחרתי. כן, מהקראי כזה. מה אהבת בי? הקראי. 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 הקראי בחרת. בחרת אותי הקראי. כן. טוב, זה נחמד לראות ש... השטג. הקראי. הקראי. כל דבר אפשר לעשות את השטג, אה? כן, זה מה שיפה בזה. אמרת ש... כן. שבנות חותמות איתך חוזה. כן. מה הכוונה? אתה יודע, אתה בא לזה... כאילו, זה מטאפורה. לא באמת חותמות איתך חוזה. אוקיי. ואתה בא לזה בחורה מועדון. נו. אתה בעצובץ הבטחת כזה. ואז היא מוציאה... ואז היא אומרת, היי... היא מוציאה את הקים. היי, סליחה, אם אתה רוצה להיות איתי, הנה דברים שצריך לעשות. כי הוא אומר לך, אם אז. אם אז. זה מזכיר לי חוזים שחתמת. כן, אם אז. צד א', צד ב'. כן. אני אומר זין. אז אני מוציא זין. יפה. מאוד. יש צד א', יש צד ב', אני צד זין. נהדר, כן, בוא נתקדם. בוא נחזור לאקטואליה, אבל. בטח, בטח, בטח. אז אם כבר מדברים על ביבי, ראש הממשלה המושחת, נתניהו, קראתי את זה עכשיו בחדשות, הוא יעבור הערב. הליך רפואי. באמת? כן, הוא הולך לרסק אבן משבוחית השתן שלו, או מישהו הולך לעשות את זה בשבילו. וואו, אוקיי. כן, מישהו הולך לעשות את זה בשבילו, אני חושב שהוא הולך לעשות את זה בעצמו. הוא גם הולך להיות מטושטש. נו. בזמן הזה יחליף אותו זאב אלקין, בתור ראש הממשלה. לכמה זמן אנחנו מדברים? לא יודע, כמה זמן שיוקח לרסק את האבן הזאת, לא יודע כמה היא גדולה.
נניח שלא יותר מדי גדול. זה כמו הסרט הזה, ארמגדון. כן. שהם צריכים לרסק את האסטרואיד, שהוא יפגע בכדור הארץ. נכון. אני חושב שזה מה שקורה, לא יודע, לא ראיתי. גם אני לא. אבל בתוך השלפוחית שתן שלו. אתה יודע, כאילו, השאלה מה זה בלקין יעשה עכשיו שהוא ראש ממשלה לכמה שעות. פתאום יעביר כל מיני חוקים חדשים, או... כן. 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 אתה יודע, אני לא התבאסתי שדונלד טראמפ בא לארץ, הוא נפגש עם כל החברי כנסת. אתה יודע, דונלד טראמפ, הוא לא אוהב לחוץ ידיים. לא. זה קטע. או שהוא אוהב לרחוץ אותה מוזר. לא, אבל באמת, זה קטע דונלד טראמפ. אולי יש לו ידיים לחות, לי יש ידיים לחות. תיגע. וואו, ממש לך. אתה מרגיש את זה באמת? כן, ניחס. זה לא כל כך נעים. לא, לא נעים. אבל דונלד טראמפ, אני חושב, הוא... שהוא פשוט לא התעניין את הביר. הוא לא, הוא קצת היסטניסט. אוקיי. קצת לא אוהב לכלוך דברים, לא אוהב לדעת בזה. הוא אוהב פיפי, אבל פיפי זה סטרילי. ברור, סופית גרנד שותה את זה. נכון, זה היה בשיר שלי. אבל הרבה אנשים שכחו מזה, אבל אני מחזיר את זה בשיר, זה מה שאני אוהב להחזיר דברים. כן. צחי נוי, הוא הולך עכשיו להתקשר לעוד שבוע, להגיד, כולם מדברים איתי, כולם רוצים שאני אחזור, למה? בגללי. אבל כל מיני חזרה לדונלד טראמפ, הוא אוהב לחוץ ידיים. כן. ואז ביבי בא, אמר לו, אוקיי, רק תחץ ידיים ל-30 אנשים. עכשיו, הוא הביא לו את כל הכנסת, את פאקינג און חזן, בוז'י, ואז כל מיני כמרים משונים כאלה, עם כובעים. ארמנים. מה זה? זה לא מנומס. זה מסכן טראמפ הזה. כאילו, תעשה תחקיר בסיסי על הבן אדם, תראה, הבן אדם לא הביא לחוץ ידיים. היה לו שם... בסביבות העמה, 180 יד. כן, מה זה? יד, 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 יד. אחרי זה הוא הולך, שם את זה בפורל, בליקוויד ג'ל כזה של החיידקים. הוריד את הכל. אני לא בדיוק מכיר את זה, אבל מעניין. או שיש לו כזה אלכוג'ל נחמד, תלוי כן, אותי. כן, זה מה שאני עשיתי להגיד. עם כזה גוריה. מה אני אמרתי, ליקוויד ג'ל? פורל, פורל, אני לא יודע. פורל, חברה כזאת, לא יודע. כן, זה עולם אחת. אז זאב אלקין היה שם. כן. ואני נורא מבואס שסטיב ביינון, אתה מכיר אותו, יועץ של טראמפ? לא. הוא עזר לו בחר. כן, כן. כן. הוא לא אכל לבוא לפגוש את זאב אלקין. כן. כי אז הוא היה שמח לראות שיש באמת יהודים שנראים ככה. כי איך שזאב אלקין נראה ככה, הוא חושב שכל יהודים נראים. אני לא זוכר איך זאב אלקין נראה. אני מדמיין אותו, האמת שאני מדמיין אותו בצורה מאוד מאוד אנטישמית. כן, אז ככה. זאת אומרת, אז אם ככה הוא נראה באמת, אז כן. טוב, אבל אני בטוח שהוא מכיר יהודים מזעזעים בסגנון הזה. הם הרי שולטים בהכל, אתה יודע, ובוודאי נתקל בהם. נכון, מאוד. טוב, אז דיברנו הרבה דברים, עשינו קצת ריפ-ראפ, האקטואליה. ריפ-ראפ. כן. ריפ-ראפ. עכשיו, אתה יודע, אף אחד לא יכול להגיד לי מה לעשות, כי אני שון דוגריאלית. אף אחד לא יכול להגיד לי מה לעשות. אבל הם אמרו לי בחיילית, אם אני יכול לעשות את הפינה החדשה שלהם. אמרתי, יאללה, אני אעשה את הפינה שלכם, מה אכפת לי, היפסטרים, שמאלנים, מאפנים. אז יאללה, בוא נעשה את הפינה החדשה שכתוב לי פה שהיא משגעת את הארץ, לא יודע אם זה נכון. יאללה, בוא נשגע את המדינה. אוקיי. משחק שמשגע את המדינה. מוכן לשחק דור יאללה, כאן? יאללה, בוא נשגע את המדינה. אוקיי. ארץ. להגיד ארץ? כן, תגיד ארץ. בלרוס. מסקרן. אתה מאוד מרוצה מעצמך על זה. כן. בלרוס. ועיר. סתם עיר? כן. תל מונד. ולרוס יותר נורא. ככה משחקים ארץ עיר. כן, זה המשחק. אני לא מבין את זה גם. לא יודע, אמרו לי שזה המשחק. הייתי טוב בו? אני לא יודע. אני חושב שיקרוא לזה משחק, זה קצת... כן, אני ניצחתי, הפסדת. כן, אני לא... לא מבין. כן, מה לעשות. טוב, אנחנו יכולים לדבר פה עוד אקטואליה, אבל... אני, אתה יודע כמה שאני אוהב, אתה יודע, אני... אני שמתי לב שלא היית מורשם מהפריסטייל הכתוב שלי מקודם. אתה רוצה... מה מעדיף שאני אעשה איזה פריסטייל לא כתוב? אני הרבה יותר מתרשם מהפריסטיילים הלא כתובים. אז בואו נעשה את זה, יאללה, בואו נעשה את זה. אתה יכול לשים לו, להפיל את זה ביט? תפיל את הביט. השטג.
זה גם שיר שעשיתי, השטג תפיל את הביט. השטג תפיל את הביט. שזה כאילו על פיל. יפה. שאוכל את הביט. את ביט, אתה מתכוון. או, הנה זה בא. הביט. הביט הופל. הביט הופל. זה הביט, זאת הביט, כן, זאת הביט. יו, פרי סטייל 2017. בוא נעשה את זה. מתחילים את הפרי סטייל. עוד רגע. איך אתה, איך בינתיים? מה? בינתיים טוב, אני? לא, יש בינתיים ממש טוב, כן. זה לא מרגיש חופשי לדבר, אתה יודע. אני מרגיש בנוח, אבל... אוקיי, הנה זה בא. פריסטייל. הנה זה בא. הישר מהמוח. הפריסטייל בדרך. הנה הוא מגיע. הוא ממש עוד רגע כאן. רון יו. שון נשר, לא השם שון דוגרי, העית, העית, זה השם שלי, והנה בא פרי סטייל, כל רגע, הנה הוא בא, ממני, מה השם שלי? שון דוגרי, היית, היית. אתה רוצה קצת דוגרי בפנים? יו, הנה בא פריסטייל דוגרי. נשמח לבטל את זה. יו, קוראים לי שון דוגרי, אונס אתכם כמו בוכרי. רגע, זה לא טוב, לא. כן. למה? לא. כן. למה? אמרו שהוא אונס. כן, לא יודע, זה לא... הרגיש לך טוב? זה לא באמת כאילו אתה אונס, אתה יודע, זה... אוקיי. מה, אתה חושב שהאנשים בבית לא אהבו את זה? לא יודע אם זה דוגרי מספיק, פשוט אחי. לא, זה נראה לי כבר יותר מדי דוגרי. לא, זה לא מספיק דוגרי. בוא נעשה את זה שוב! עכשיו זה בא מולך על באמת דוגרי. יו! 2017! החללית! שון! דוגרי אייט! היית, וקול של היית, וסאונד אפקט. הנה זה מה, הפריסטייל מגיע. בלי לכתוב מראש, מאולתר, בלי לחשוב, מהמוח, בלי להתכונן קודם, בלי לעשות חזרות, זה הכל מהראש שהפריסטייל יתחיל. עוד רגע. בואו, ב-2017. לא, לא, בלי הדף. בלי הדף גם. עכשיו תגיד. הנה דור כאן. שמה, מה היום? יו, הנה דור, הביט נגמר. הביט, לא, אתה יכול להמשיך אותו? אפשר להמשיך את הביט? לא, הביט זה... אז נגמר. נגמר הביט, סורי. ראפר טוב יודע שכשהביט נגמר, מכבדים את זה. מכבדים את הביט. מכבדים את הביט. כן, מה לעשות, חבר'ה. חבר'ה, הביט נגמר. טוב, חזרה לאקטואליית הביט, הדף שני. אז מה אנחנו חושב על הבחירות ההסתדרות? אני חושב ש... תשמע. מה, מי אתה חושב נצח? ניסנקרון או יחרמוביץ'? ניסנקרון? ניסנקרון. זה רובוט כזה, ניסנקרון. ניסנקרון. ניסנקרון, הרובוט. אחי, לא יודע איך קוראים, או ניסנקורן? כן. וואלה? או ניסנקורן. ניסנקורן. הבנתי שהוא שולח אס-אמסים לאנשים. וואלה. אליי הוא לא פנה. הוא לא פנה, אתה בהסתדרות? לא. אז אין, אתה לא יכול להצביע אפילו. לא, אני לא יכול, אני אוהב את שלי, אבל... אולי הוא צריך לסמס לך סתם, כאילו, מה קורה, דור, הכל בסדר? זהו, אנחנו לא מכירים. אה, לא מכיר אותך גם. לא, לא. אני לא מוכר. אתה לא מוכר. לא. זה ברור, זה ברור. יכולת להשתמש בזה בראפ. כן. אתה כל כך לא מוכר. אז כאילו שאני אעשה פריסטייל עליך כאילו? כן, רציתי שכאילו תגיד, אתה כל כך לא מוכר. יתקוף אותך כזה. כן, בצורה דוגרית כמובן. בצורה דוגרית כזאת, דוגרי האמת. אתה יודע, ראפר אמיתי וטוב. טוב, אני חושב, בוא נעשה את זה שוב. יאללה. אם אתה, יכול להיות שגם לי יהיה משהו להתחזרה. יאללה, קדימה. אתה רוצה להפיל פה עוד ביט? שים את הביט. ש
שים לו ביט, בן אדם מבקש. יו, הנה בא פרי סטייל על דור כהן, מישון דוגרי אית האית, 2017, חללית נקודת... מה? אומרים לי שנגמר לנו הזמן של התוכנית, דור, וואי. כי הייתי מוכן עכשיו עם הפריסטייל, היה לי... הוא הגיע, הוא הגיע ברכבת, הפריסטייל. פריסטייל לוקח רכבת. כן. רכבת פרברית. רכבת המוח, אחי. אבל כן, נגמר הזמן טוב. אני לא אמרתי כלום על עצמי. סתם אני... דיברת, אמרת. בתור אורח, לא אורחתי. חייב להגיד. אחי, זה הדוגרי. ככה זה הדוגרי. יש פה מים גם. אז הסתפו לנו השבוע הבא. אני לא אהיה פה, דור לא אהיה פה. אולי תקן, לא יודע מה הקטע איתך. אתה פה כל הזמן? אני גר שם. אוקיי, קול. אני בפייסבוק, שון דוגרי אית, העין. אל תכתבו את ה... כי זה לא... איך זה מהעיתים? אני לא יודע, כי זה לא כתוב בפייסבוק. חפשו את העמוד שלי שם, דור, אתה לא יודע מה אתה עושה. אני... עובד בתאגיד או משהו, לא יודע. לא. וכן, עד כאן, זה הדוגרי. רק אמץ.